חברים יקרים, שלום לכולכם. אם אני אתחיל, אני לא אסיים, רוב האנשים שאני מכיר ומוכיר פה, אז מודה לכם מאוד. וגם מתנצל שאני בא ויוצא לימים עמוסים בטירוף, וזה תואם מראש עם המארגנים. אז קודם כל, תודה רבה לך, ידיד ישטרן, נשיא המכון למדיניות העם היהודי. מודה לך מאוד, ולסגנך, דוקטור שוקי פרידמן, לכל המארגנים של הכנס הזה. אני שמח לראות פה את הרב הראשי לשעבר, תמיד מבחינתי הרב הראשי, הרב ישראל מאיר לאו, שליטה שהיינו רק עכשיו ביחד בחול, ונשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק, ואני מניח שאתם כבר מבינים לבד, שגם אם יש להם חילוקי דעות, הכל למען אהבת ישראל, ואני מאחל להם בריאות טובה והצלחה ורוב נחת. ובמיוחד לכם קהל נכבד שמייצג כל כך הרבה תפיסות עולם מגוונות ומעניינות. אז בפתח דבריי אני מבקש להודות על השקת הספר, שעמדה לי הזכות לתרום גם מאמר משלי, ולהודות מעומק הלב לאורחים של הספר, לנשיא בית המשפט העליון בדימוס השופט אהרון ברק, לפרופסור יהודה ריינהרץ, לידידי הפרופסור ידידיה שטרן, לאורך המשנה דוקטור חיים זיכרמן, וכלל אנשי המכון, מכון JPPI, המכון למדיניות העם היהודי, על שאתם שוקדים על שימורו, טיפוחו וסגסוגו של העם היהודי. הספר הזה חשוב יותר מתמיד, דווקא כעת, בעיצומו של משבר גדול שאנחנו נמצאים בתוכו בחברה הישראלית, במדינה, ואני מאמין שנוכל לצאת מהמשבר הזה מחוזקים, והספר נותן לנו גם רעיונות טובים. ואין חולק על כך שאחד האתגרים החשובים שהמכון עוסק בו, עוסק בקשר של עם הנצח בין מדינת הלאום שלו לתפוצות שלו, בין העם היושב בציון ליהדות התפוצות, ואפילו בין התפוצות לבין עצמן. המתחים האלה שמתחילים בזרמי העומק וכבר צפים ועולים בבירור מעל פני השטח, מהווים אתגר לעמיות יהודית, ומתוך כך גם למדינת ישראל, ומוטל עלינו החובה להתוות אסטרטגיה ולנסח חזון עתידי לעם ישראל ולעם היהודי בכלל. והאתגר הזה, האתגר של ישראל תפוצות, מעסיק אותי שנים רבות, ואני מאמין שמרבית האחריות מתחילה כאן במדינת ישראל. ישראל גם התחייבה לכך עוד משחר קיומה, אחריותה לגורל העם היהודי, ולכן בית הנשיא עצמו ישיק יוזמה בקרוב שתעסוק בשני דברים, שאחד זה קיום הדיאלוג עצמו בתוך העם היהודי. נשים רגע בצד את החברה הישראלית, עליה התייחס בהמשך, אבל בתוך העם היהודי עצמו וישראל תפוצות, וגם איך אנחנו בונים את המנהיגות העתידית של העם היהודי. בשני אלה אני אתמקד בשבועות הקרובים, כיוון שמגיעות לכאן גם משלחות חשובות. אני אעשה את זה חלק מהיוזמות עם המוסדות הלאומיים, ואני מזמין גם את כל מי שמעוניין להביע, להתערב, להיות מעורב ולהשתתף. אז מכובדיי, הימים הללו הם חלק משורה של מועדים עגולים, סמליים ומכוננים, שקיימים בלוח השנה. רק אתמול נעמתי במעמד מרגש מאוד בוורשה, יחד עם נשיאי פולין וגרמניה, באירוע שהוקדש לציון 80 שנה למרד גטו ורשה. ולפני זמן לא רב, באוגוסט האחרון בבאזל, הופעתי בפני הקונגרס הציוני באירוע מרגש במלאות 125 שנה לקונגרס הציוני הראשון. יש הרבה תקווה והשראה במועדים העגולים האלה שאנחנו מציימים. וכמובן מועדים שבאים ומציינים ומזכירים לנו בסופו של דבר את העובדה שבמשפט העמים מימשנו את זכותנו ואנחנו ממשים את זכותנו לבית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. בנאומי בבאזל, שהיה מעין הקדמה למאמר שתמצאו בספר, התמקדתי בשלושה יסודות ציוניים: הדילמה היהודית בין נורמליות לייחודיות, בין שימור למהפכה,
והאיזון המופלא שהציונות הציעה בהקשר זה. הזכות והחובה להיות ציונים המחזיקים בעמדות ותפיסות שונות, לפעול ברוח הציונות, ההכרח לתבוע מחדש את בעלותנו על הציונות וערכיה ולחדש את ערכיה, באינטנסיביות של החיים בישראל, אוגוסט כבר נראה משהו ישן נושן. ומאז המפגש בבאזל עברה המדינה ועוברת החברה שלנו, חורף מטלטל של ויכוח עקרוני, שהוליד תחושות קשות, כעסים ומשקעים, שבהחלט מטילים צל כבד על כולנו, על החברה כולה, ולא ניתן להתעלם כמובן מהצל הזה, ואני אעז ואומר שגם לא ניתן להתעלם מההזדמנויות שהמשבר הזה מעמיד בפנינו. אז קודם כל, ההזדמנות הגדולה היא לייצר הידברות. אפשר לומר שלראשונה מאז 7 עשורים אנחנו מקיימים שיח נוקב ועמוק על ערכינו המשותפים. והמכון הזה אגב הוא בית ועד לחכמים בהקשר הזה. ואני מאמין שיש תקווה שהשיח הזה ינותב למקום של צמיחה והסכמה. לאורך כל שנותינו ידענו לצמוח ממשברים ולנצל נסיבות היסטוריות קשות ומאתגרות כדי להתחזק. ואני מקווה ומאמין שנראה מגמה דומה גם במשבר הזה. אני מקדיש לכך את כל מאודי ומרצי. ואני מאמין שיש פה שעת רצון שחובה לנצל כדי לצאת מהמשבר, בתקווה להגיע אפילו לרגע מכונן חוקתי כלשהו. אני מודה בקרב לב לכל הנושאים והנותנים. אני מודע לפערים, לחשדנות, לאיבה לעתים. אני עושה הכל כדי להוריד את מפלס המתח הזה ולעודד כניסה לחדר ברוח טובה, ואני חייב לומר שיש שעת רצון ויש אווירה נכונה בחדר, בחדרי המסע ומתן, וכך צריך לאפשר לזה להימשך. אני גם רוצה להודות לכל מי שתורם ועושה. אני מסתכל, יש פה הרבה אנשים שתורמים ומביאים את דעתם בצורות מצורות שונות. זה מאוד מאוד חשוב. לעולם החברה הישראלית לא הייתה כל כך ממוקדת בנושא הזה. לפתע כל ילד וילדה יולדים איך ממנים שופטים, איך מכוננים חוקה, וזה דבר ממש אדיר. אז בואו נדע גם לנצל זאת, ואני מודה במיוחד בגלל האכסניה לידידי הפרופסור ידידיה שטרן, ולכל הקבוצה שהוא בנה בהקשר הזה, יחד עם רבים רבים וטובים אחרים. אבל הכנס לא עוסק רק בזה. וברוח הכנס החשוב הזה, שעוסק בחזונות המתחרים למדינה שלנו, ובחיים המשותפים לאור התחרות הזאת, אני מבקש להקדיש את המשך דבריי לשאלה איך עושים זאת. כשיש חזונות כל כך מגוונים, איך אנחנו מאפשרים חיים משותפים? איך בונים מסגרת משותפת ומנגנונים של הסכמה שיאפשרו את קיומה המשותף והמגוון של המדינה שלנו כחברה בריאה ותוססת? ואני שואב ממושכלות ראשונים. ההסתדרות הציונית והקונגרסים הציוניים לא היו הניסיון הראשון ליצור מסגרת כוללת לעמנו, אבל זה היה הניסיון הראשון שהצליח. בנאום הפתיחה שלו בקונגרס הציוני בבאזל, בנימין זאב הרצל התייחס לכך בהרחבה כשהוא אמר, ואני מצטט, כבר הצליחה הציונות להגשים דבר מופלא, שנחשב לפני כן כבלתי אפשרי. הקשר ההדוק בין היסודות המודרניים ביותר של היהדות עם היסודות השמרניים ביותר. ליכוד כזה לא ייתכן אלא על הרקע של אומה. אנחנו שוכחים, אבל הוא הביא את כל הכתבים לתוך אולם אחד. לפני כן יהודים הדוקים ויהודים משכילים מתנועת ההשכלה לא יכלו לשבת באותו חדר. לפני הקונגרס הציוני הם גם לא נפגשו בכלל. לא יהודים מהמזרח ולא יהודים מהמערב. וזה היה אחד ההישגים הגדולים של הרצל והתנועה הציונית. ומה היה סוד הקסם? מה במודל שהרצל הניח עבד? מה יצר את היכולת להידברות?
כשהוא החל את פעולתו, הוא כתב ביומנו ב-1895, קצת בסרקסטיות, הוא כתב כך, הכנסת היהודים מתחת לכובע אחד תהיה עבודת פרך נוראה, אף על פי שלכל אחד מהם יש ראש, אבל אולי דווקא בגלל כך. הוא בעצם מבין שהתנועה הציונית, אפשר לומר גם בהתאמה מדינת ישראל שבאה בעקבותיה, לא יכולה להיות כובע שמתאים לראש של אדם אחד, אלא היא צריכה להיות מטריה שכולם נמצאים תחתיה. או כמו שהוא אמר, הציונות היא לא מפלגה, יכולים לבוא אליה מכל המפלגות, וכך הוא ראה זאת, ובעצם הוא הניח את היסודות לקיום המשותף של חברה מגוונת, מעל האינטרס המפלגתי התנועתי. ואיך זה הצליח בסופו של דבר? אני אציע שלוש תשובות. התשובה הראשונה, עצם כינוס הקונגרס, כלומר יצירת מסגרת פרודוקטיבית לדיון והחלפת דעות. הקונגרסים הציוניים ידעו ויכוחים מרים מאוד ועקרוניים, שבעת התרחשותם קראו את התנועה ועוררו אמוציות רבות, אבל יצאנו מהם מחוזקים. הסיבה לכך הייתה שהפלטפורמה המוסדית הנכונה אפשרה לדיון עצמו להתקיים בתנאים נוחים ושווים, בהם כל אדם וקבוצה יכלו להביע את דעתם. וזה קשור לאלמנט השני של ההצלחה. בקונגרסים הציוניים השתתפו צעירים נבחרים שייצגו את שכיחותן היחסית של עמדות ותפיסות עולם שונות בציבור. שיטה זו שהרצל הגדיר אותה כדבר החשוב ביותר מבחינתו, הבטיחה את הקשר בין הרעיון לבין הפעילות בשטח. כלומר, התנועה לא הורכבה מאוליגרכים או מכובדים, אלא דווקא ייצגה את ההמונים, והבטיחה שיינתן ייצוג הולם לכל הגורמים בחברה, ואפשרה גם לתת לקבוצות המיעוט בתוכה, לקבוצות המיעוט בתנועה, להשמיע את עמדתם, גם אם עמדתם לא התקבלה. כלומר, דמוקרטיה. ומדינת ישראל ירשה את המודל הזה, ולא בכדי, שבחברה רבת גוונים ועמדות, שיטת הבחירות ההיא, שהפכה להיות שיטת הבחירות היחסית הישראלית, נועדה לוודא שאף קול לא ייעלם ושלמיעוט יהיה פתחון פה. וזה ערך שבו קולם, כבודם וזכויותיהם של המיעוטים נשמרים מכל משמר, וזה ערך יסוד מרכזי, קריטי ובלתי ניתן לריכוך גם היום במדינת הלאום של העם היהודי, המורכבת מפסיפס ישראלי נדיר וייחודי, מרשים ומבורך של עמדות, אמונות, תפיסות ואורחות חיים. זו הזדמנות לברך גם את הציבור המוסלמי שנכנס לחגו מחר או מחרתיים. בהמשך לזאת, כתשובה שלילית לשאלת קסמה של התנועה הציונית, ואחר כך מדינת ישראל, חשוב להזכיר את המאמץ שעשו ראשיה מאז ומתמיד, וזה יפיין את התנועה הציונית, למצוא פתרונות הסכמיים והסדרים שונים על מנת לגשר על המחלוקות, וזה בדיוק התקדים הנכון גם למשבר הנוכחי. מאז משבר אוגנדה, שקרה קרע עמוק בתנועה הציונית, עשו הראשיה מאמצים ניכרים שלא להכריע על פי עמדת הרוב בלבד בסוגיות עקרוניות, אלא דווקא לחדור לפתרונות יצירתיים שונים. הקימו ועדות שעבדו על כך, ולא נלאה את כולם פה בפתרונות הללו, פרקו שאלות עקרוניות גדולות לתתי שאלות, לשאלות נקודתיות, הבטיחו שהתנועה תישמר כעיקרון על, מעל המחלוקות. ואני חושב שבעידן שאנחנו נמצאים בו היום, שזה עידן שהתגובות הן אימפולסיביות מאוד לעתים למה שנכתב או נאמר ברשת או באתר או במקום כזה או אחר, דווקא האיזונים של מקום שאפשר להיכנס אליו ולדבר בו, דבר חשוב מאוד. הם בעצם שלושה עקרונות שישראל ספגה אותם והפכה אותם לעקרונות ישראלים. אחד, יצירת מסגרת דיון המבוססת על כבוד ושוויון. שתיים, הקפדה על ייצוג נאמן של מאוויי העם ועל קבוצות המיעוט בו.
3. חתירה לפתרונות הסכמיים יצירתיים. וכידוע לכולכם, בשבועות האחרונים, כמו שכבר אמרתי קודם, מתקיים תחת חסות בית הנשיא שיח הסכמות חשוב מעין כמותו, שלא נחטא בפתוס אם נגדיר אותו, שהוא נוגע באמת לעתידה של המדינה והיכולת שלנו לחיות ביחד. ולשיח הזה ברמה החזונית וברמה המעשית אני ניגש קודם כל בדחילו ורחימו ובניקיון כפיים וניקיון לבב, מתוך הישענות על שלושת העקרונות הללו שנוסחו כבר באופן פעולתו של חוזה מדינת היהודים בנימין זאב הרצל, וכולי תקווה ואמונה שהם יבטיחו את המשך קיומנו הלאומי המשותף למרות החזונות הנוגדים שקיימים בתוכו, ואולי אפילו בגללם. ואני גם מאמין שזה סוד הכוח והברכה שיש לנו כעם. אני מבקש להודות לכולכם, לך במיוחד ידידי פרופסור ידידיה שטרן, לחבריך ועמיתיך בעולם המשפט, מכלל הקבוצות והפורומים הרתומים וחדורי השליחות, על יוזמות ההסכמה לכל אורך המשבר ועל תרומתכם לשיח רציני וענייני. ומי ייתן ונזכה לברכה בעמלנו, כולנו זקוקים לכך, ונסיים כמובן בברכה חמה למדינתנו האהובה, מדינת ישראל, ביום עצמאותה ה-75. לא דבר מובן מאליו בכלל, כמי שהיה אתמול על חורבות גטו ורשה, ואני חושב לעצמי מה הם שם במחילות הביוב מול הטנקים של הנאצים, שלא ידעו איך ילד יומם, מה הם חשבו ומה הם היו מדמיינים על היותנו יושבים כאן היום במדינתנו הריבונית השקט ובטח. אני מודה לכם על השקת הספר החשוב הזה, שאני בטוח שישמש בסיס טוב לדיונים לגבי ההסכמות שאנחנו צריכים להגיע אליהם לגבי עתידנו המשותף. תודה רבה לכם. תבואו להזמנה מסודרת. אנחנו נעשות, אם תבואו, כבר הודענו.